יש מצבים שאנחנו עוברים, וזה למעשה הפנימיות של הגלות, שפתאום מציף את לב האדם רגשות שליליים. בדרך כלל זה מתחלק לשלושה חלקים כלליים. זה פחד וחרדות, עצבות ודיכאונות, כעסים והקפדות. זה השלושה, זה נקרא שלוש אבות נזיקין של, של הלב שלנו, של העולם הרגשי שלנו. וזה עובר על כל אחד מאיתנו. לפעמים הם מפחדים, לפעמים הם כועסים, לפעמים הם עצובים. אחד הדברים שהכי מאפיינים את הדור שלנו, זה המציאות הזאת, שעובר בתוך הלב שלנו שערות רגשיות. ודאי שזה מלחמה והתמודדות מאוד קשה. ויש בזה כמה וכמה בחינות איך מתמודדים עם זה. אבל יסוד אחד, שהוא מאוד מאוד חשוב לזכור אותו, שכל מחשבה שאדם חושב, כל הבנה שאדם מבין, כל עצה שאדם מקבל בעצמו, בתוכו, בזמן שהוא נמצא במציאות הזאת, זה עצת היצר הרע וזה שקר ודמיון. פירוש הדבר, שבשעה שאדם נמצא בהצפה רגשית בתוכו, כל המחשבות שלו זה מחשבות של היצר הרע. באותו רגע, האדם לא יכול לחשוב מחשבות של היצר הטוב ומחשבות של אמת. זה צריך להירגע ולחזור לעצמנו. אבל נזכור את הכלל הזה. מה שחשבתי, מה שהחלטתי, מה שהבנתי שצריך לעשות, אם זה בא מתוך המציאות הזאת, כשיוצאים מזה, לזכור הכל שקר. מדוע? כי הכוח של היצר הרע לשקר אותנו, זה בתוך המציאות הזאת. תירשמו לערוץ של הרב ויישארו מעודכנים.